עקב דשמעו, אתה רוצה לשמוע בכל השם, אתה יודע מה אתה צריך? עקב, ענבה. עקב ענבה יראת השם. ידע לך מי שענב, ענב זה שפל ברך. ענב זה אחד שלא מתווכח, ענב זה אחד שיודע להתבטל. הרמח"ל, המהר"ל מפראג כותב, המהר"ל מפראג כותב, באים לבית המקדש, מה כתוב שמה? יבוא כל בשר להשתחוות לפניי, אמר השם. מה זה להשתחוות? מה זה השתחווה? אתם יודעים מה זה? אנחנו היום עושים השתחווה, זה לא השתחווה. השתחווה זה פישוט ידיים ורגליים, שזה אומר שוכבים על הארץ, אמנם אסור לעשות את זה על רצפה, כי כתוב בפסוק אבן משכית לא תתנו בארצכם להשתחוות עליה, עושים את זה בהפסק של בד, ככה אנחנו עושים ביום הכיפורים, גם שם לא עושים פישוט ידיים ורגליים, אבל פישוט ידיים ורגליים זה ממש שוכב על הבטן, ידיים פתוחות ורגליים פתוחות, וזה השתחווה. אמרה לי פרק, מה זה? מה זה הדבר הזה? מה זה השתחווה הזאת? מה זה? מה זה אומר? אומר המהר"ל מפראג, השתחווה מלשון השתוואה, השתוות. מה זה השתוות? תראו, כשאני עומד, יש היררכיה. ראש למעלה, כתפיים, יורדים למטה חזה, בטן, רגליים, כפות רגליים, זה הסוף. מה שנקרא סיום רגלים. סוף! יופי. אומר המהר"ל מפראג, זה כשאתה עומד, כשאתה פשוט עומד רגליים, הכל שווה. כל הגוף אותו גובה. פירושו של דבר, אין למעלה, אין למטה, אין כלום. כל כולי מבוטל, אני... דבקה לארץ בתננו, כולי מביטל אליך, ריבונו של עולם. אני לא שואל, ואני לא מקשה, ואני לא מתרץ. במילים אחדות, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. לא שואל השם. אתה אמרת? אני עושה. מי אני? מי אני, ריבונו של עולם, שאוכל להביע דעה אחרי מה שאתה אמרת? מי יכול לבוא אחר המלך? אתה אמרת? הוא אמר, והיא, סביבה ויעמוד, נגמר. אני עבד. אתה בעל הבית, אתה מצווה, אני עושה. לא שואל שאלות, לא מקשה קושיות, לא... כלום! המלך אמר, אני עושה. זה נקרא רבותיי, והיה עקב תשמעון. אתה יודע מתי תשמעון? כשיהיה עקב. רבותיי, כל עוד אדם יש לו את הנפחה הזאת, אני ואני ואני שאנשים שאתה מדבר איתם, אין שתי מילים שהוא אומר בלי המילה אני. אני, אני, אני. אני, הלו. איפה הלכת? אני, שאני רק את האותיות, עין, אני כלום. אני, אני, ואני, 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 ואני עשיתי, ואני אסע, ואני אסבול, שטוב, שטוב, שטוב. אין אני. אין אני. צריכים לדעת, רבותיי, זה יסוד היסודות. עקב ענווה יראת השם. אומרת הגמרא, כך הביא גם הרמח"ל בספרו מסילת ישרים, מה שעשתה, החוכמה עטרה לראשה עשתה ענבה, הגמרא במסכת עבודה זרה, עשתה ענבה עקב לסולייתה. איפה כתוב אצל חוכמה? איפה כתוב שם יראת שמיים? ראשית חוכמה יראת השם. הראש של החוכמה, הכתר שלה למעלה, זה יראת השם. ובענבה, עקב ענבה יראת השם. מה שעשתה ענבה עקב לסולייתה, עשה החוכמה עטרה לראשה. תראו מה זה. ולענבים ייתן חן. קדוש ברוך הוא, עיניי בנאמני ארץ לשבת עימדי. נאמני ארץ, רבותיי, זה אנשים נאמנים דבוקים לארץ. הם מחוברים לרצפה. הם לא מרימים את הראש למעלה. הם לא מרגישים בעלים על העולם. הם יודעים שמעליהם נמצא, מעל ראשי שכינת אל, יש כאן בעל הבית. אני רק אורח. אורח פורח, עוד לא נכנס וכבר יוצא. ההתפאר גרזן על החוצב בו, אני שואל שאלות, אני מקשה קושיות, אני מתרץ, זה אני בטל ומבוטל. אין. זה והיה עקב תשמעון.